מה קורה חברים? היום אנחנו נלמד 3 דברים שכל קוסם חייב לדעת. אז הדבר הראשון שאני רוצה לעבור אותו עליכם זה דאבל ליפט. מה זה דאבל ליפט? אז תראו, אתם רואים, תראו, יש לי כאן את הקלף הראשון בחבילה, ה-10 עלה. ואם אני אעשה משהו ככה או ככה, משהו כזה, הוא יהפוך לקלף אחר. איך עשיתי את זה? מה שאתם עושים, אתם מרימים 2 קלפים ביחד. איך עושים את זה? אתם מרפרפים ככה עד שאתם מרגישים, הנה, 2 קלפים. אתם רואים 2 קלפים. כשאתם מרגישים 2 קלפים, אתם שמים את הזרת ככה, וזה מה שנקרא פינקי ברייק, אוקיי? אחרי ששמתם את הזרת, אתם פשוט לוקחים את שניהם, וזה נראה כמו קלף אחד. ואז זה פשוט הקלף השני, לא הראשון, ואז הנה, תראה, יש לי כאן את הקלף הראשון בחבילה, אבל הוא לא יודע שזה הקלף השני. ואז אתם פשוט סוגרים, וזה הקלף הראשון. ואז הוא לא מבין איך עשיתם את זה. הדבר השני זה דילרס גריפ, שזה איך מחזיקים את החבילה. ככה זה נראה דילרס גריפ. אתם פשוט לוקחים את 3 האצבעות האלה, שמים אותם כאן בצד הזה. את האצבע הזאת כאן למעלה, ואת הגודל פה. ואז תראו, זה נראה ככה. הנה. זה דילרס גריפ. נגיד אתם ימניים, אני ממליץ להחזיק ביד שמאל, ואז יד ימין היא המחלקת שלכם. אבל תעשו איך שנוח לכם, רק אני ממליץ ככה. ואם אתם שמאלניים, כאילו אתם ביד שמאל, כותבים וזה, אז תחזיקו ביד ימין ותחזיקו ביד שמאל. איך שנוח לכם זה לא באמת משנה, העיקר שיהיה לכם נוח. והדבר השלישי זה איך לשלוט על קלף בחבילה. אז תראו, מה שאתם עושים, נגיד ניקח את הקלף הראשון, זה, הנה 4 טילטן, אנחנו פותחים איפשהו באמצע, מכניסים אותו, ככה, וסוגרים, אוקיי? וסוגרים. עכשיו אתם לוקחים טיפה מהלמטה, שמים למעלה, ועוד טיפה, וברגע שתעשו זה ככה או ככה, הקלף יקפוץ למעלה. אז איך עשיתי את זה? לוקחים את 4 טילטן, אתם פותחים משהו באמצע, נגיד פה, לוקחים, שמים אותו ככה, שיהיה ככה אליכם. ואז מה שאתם עושים, כשאתם מכניסים אותו, אתם פשוט דוחפים אותו למטה, ואז כשאתם מכניסים אותו, יש לכם פה את הרווח הזה. אז מה שאתם עושים, אתם פשוט לוקחים חצי, שמים למעלה, ואז בפעם השנייה אתם פשוט לוקחים את כל מה שיש לכם כאן, מעבירים למעלה, ואז הקלף שלו, פשוט הראשון, אוקיי? וזה היה 3 דברים, תזכרו אותם, זה חשוב אם אתם רוצים לעשות קסמים. זה הסרטון היום, ויאללה ביי.